אנחנו נפתור סעיף אחרון מחקר של פוצה. אני לוקח את הסעיפים האלה משאלון 581, 582, זה לא משנה מאיזה שאלון, ומשבץ אותם, זה סעיפים שאפשר לשבץ אותם גם בשאלון 582, גם 581. בסדר, אז אני צובר אותם לאורך השנים. תסתכלו, הייתה לנו פונקציה, חקרנו אותה fx, והיא בחלק הזה מסורטטת פה, פה יש הסימפטוטה האנכית, לא חשוב במספרים, ממש לא חשוב. פונקציה אחרת, חקרנו אותה וביקשו שנסרטט אותה, קוראים לה הירוקה, קוראים לה hx. בסדר? היא תהיה hx. הנה היא, הירוקה. ויש לה סימפטוטה y שווה מינוס 1. y שווה מינוס 1. אוקיי. אמרו לנו שהגרפים נחתכים, החיתוך שלהם, ב-x שווה a. ב-x שווה a. ואז באים הסעיפים האלה. האם מי מבין הביטויים האלה הגבוה ביותר? לסדר את זה מהגדול, בינוני וקטן, לפי הגודל. אינטגרל של fx פחות hx, גם פה fx פחות hx, בין a ועוד 1 ל-a. וזה אינטגרל הזה, בין a ועוד 2, a ועוד 1, או המספר 1. לסדר מי הכי גדול, מי הכי קטן ומי באמצע. שימו לב שאומנם הגרפים שניהם מתחת ציר x, אבל כל עוד אנחנו מקפידים לעשות פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, האינטגרל שנקבל, שזה בעצם במקרה שלנו זה שטח, הוא יהיה חיובי. כל עוד אנחנו מקפידים לעשות פונקציה עליונה פחות פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. אז בואו נראה את זה רגע. A זה פה, איפה נמצא A ועוד 1, איפה שהוא פה? A ועוד 1. אז אם אנחנו עושים את האינטגרל הזה, מה אנחנו נקבל? פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה בין a ועוד 1 ב-a. זה יהיה השטח הזה. לעומת זאת, זה עדיין fx פחות hx בין a2, a ועוד 2, זה פה, ל-a ועוד 1. מה זה יהיה? פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, זה יהיה השטח הזה. למה אני יודע שזה יותר גדול מזה? כי הפונקציות הולכות ומתרחקות. ל-fx יש אסימפטוטה y שווה 0. היא כל הזמן מתקרבת לציר x. ולזו יש אסימפטוטה y שווה מינוס 1. היא כל הזמן מתקרבת ל-y שווה מינוס 1. אמנם בהתחלה נפתחות חזק, אבל אחר כך יותר לאט. אבל הן מתרחקות אחת מהשנייה. אם הן מתרחקות אחת מהשנייה, fx מתרחקת מ-hx. וההפך, גם היא מתרחקת מנה, אז הפער ביניהם הולך וגדל, משמע שהשטח הולך וגדל, הולך וגדל ביניהם, והיחידת אורך בין כל אחד מהם זה אחד. ולכן השטח פה יהיה יותר גדול מזה. אז זה יותר גדול מזה. לגבי המספר 1, איך הגיע המספר 1? שימו לב. זה קשור לאסימפטוטה הזו, האופקית, y שווה מינוס 1. אם נסתכל רגע על הדבר הזה, אתם רואים את השטח הזה שמצאנו, נעשה אותו משובץ. שימו לב מה אני אעשה, אני אשלים פה למלבן, ותראו. מה האורך של המלבן? נקרא לזה אורך. זה יחידה אחת, זה אחד, נכון? בין A ל-A ועוד אחד. וזה, מה הרוחב מפה עד לפה? זה אחד, כי פה זה ציר X, פה זה Y שווה מינוס אחד. לכן שטח המלבן הזה הוא אחד כפול אחד. אחד. אנחנו יודעים בוודאות שהשטח הזה נמצא בתוך המלבן. ולכן השטח הזה קטן מאחד, זה קטן מאחד. את אותו דבר גם נראה פה. הנה, אני משלים פה מלבן. שימו לב, מפה לפה זה יחידה אחת, ומפה לפה זה יחידה אחת, כמו שאמרנו. x ציר x, והישר y שווה מינוס 1. שטח המלבן הזה הוא 1, והשטח הזה אנחנו יודעים בוודאות שהוא נמצא בתוך המלבן, לכן הוא קטן מ-1. זה קטן מ-1. אז הגדול ביותר זה זה, המספר 1 הוא הכי גדול, זה שני, כי קודם הראינו שהוא יותר גדול מזה, וזה שלישי. מבחינת גודל זה האחרון. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.